עונה שנייה, אני בא, לא מתחילים את העונה, רן לוי נפצע. רוני לוי עוזב למכבי חיפה, אתה יודע, היה דיבורים שאני צריך ללכת איתו וזה, בסוף הוא לא, זה לא יצא לפועל. כן. בא שלומי דורה, רן לוי נפצע, אני כאילו השחקן של הקבוצה. עכשיו מתחיל באמת, מתחיל מדהים. כמה משחקי אימון, גולים, זה, משחק, כאילו, אתה יודע. כן. כבר מתחיל כאילו להתפוצץ, להוציא את מה שיש לי. הייתה כללה על נתניה באותה עונה, זאת הבעיה. כן. מתחיל לצאת מה שיש לי, ארבעה משחקי אימון בארץ, יוצאים למחנה אימון, באמת, מחנה אימון גם. זהב, יום לפני הטיסה הביתה, משחק אימון אחרון. לא יודע למה זה, כאילו הכל מאלוהים. שלומי נותן לי כולם עכשיו, אנחנו משחקים יום שלישי, טסים רביעי, שבת יש לנו רעננה, אתה יודע, לגביע טוטו. כן. פתאום אני רואה, שלומי נותן איזה ארבעה שחקנים, שכאילו ההרכב הראשון, לנוח, ואותי הוא לא נותן לי לנוח, אני אומר מה קורה. עולים למשחק, דקה שלישית, כדור, אתה יודע, עומר ורד נתן לי כדור, אתה יודע שהבלם רוצה לשמור על הכדור, שהכדור לא יצא, שיצא לקרן כאילו, כן. לכדור חמש. עכשיו אני כאילו עזבתי, ואז אני רואה שהבלם הוא לא שומר טוב, אז אני רוצה לגנוב את הכדור. אם אני גונב, כאילו אני הולך עד השאר. בא לגנוב, נופל, לא קם. לא קם, אני קורא ליותם פרי, אז היה פיסטרפיסט, הוא בדק אותי, אתה יודע, הוא בדק אותי על הדשא שם, הוא הבין. עכשיו הוא התחיל לבכות, כי הוא לא שלט בעצמו, אתה מבין? הוא כאילו, אתה יודע, הוא לא שלט בעצמו. אני אומר לו, מה היית? מה יותם? אומר לי, לא, בסדר. אמרתי לו, יותם, עזוב כדורגל, עזוב זה, יש לי חתונה עוד שבועיים, אני יכול להיות בחתונה או לא? אני יכול להיות בחתונה על הרגליים או לא? הוא אמר לי, יהיה בסדר. זהו, התרסקתי, כאילו, לא חשבתי על כדורגל, לא שום דבר, יש לי חתונה, שזה דבר, אתה יודע. כן. MRI, צולבת, צידית, פגיעה באחורית, ריסקת את הרגל, מריצה קלה. זה רק אלוהים יודע איך. יאו. עכשיו, אתה יודע, בא, מסיים, זה, מגיע לחתונה, ברוך השם, אתה יודע, שמת מגן ושמת זה, בסופו של דבר, אתה יודע, גם הבאתי חליפה אחרת, כי הייתי צריך להיות עם מגן על הרגל, אתה יודע, מגן כן. ענק. הסתדרתי בחתונה, רקדתי, לא חתונה רגילה, אבל אתה יודע, לפחות הייתי על הרגליים. כן. סיימתי את החתונה, ואז כאילו, אתה יודע, התחלנו ב... עכשיו, אני לא טיפוס של חדר כושר, ואתה בא, אתה צריך לעבוד, כאילו, עכשיו, אתה יודע, בנתן יש לנו את העובד, ומתאמנים, כאילו, אתה רואה אותם. כן, הייתי אתה שם. אתה עובד כאילו חדר כושר. עכשיו, אני אומר, הפציעה הזאת, זה רק מנטלי. רעיון ראשון איתי, אמרתי, אני חוזר יותר חזק ממה שהייתי. וכל הזמן, אתה יודע, שכנעתי את עצמי, שכאילו לא נפצעתי ועובדים עליי. ככה זה היה. עד היום אני אומר שלא נפצעתי, עבדו עליי, כי לפני שנכנסתי לניתוח, הרגשתי טוב. עשיתי חודש חזיקים, ואז הרגשתי טוב, אמרתי לו, לא פצוע, כל הזמן אני שם בראש, אני לא פצוע. וזה משהו שיעבור. עשיתי שיקום, עכשיו אתה יודע, אני אלך איתך טיפה קדימה, ואז אני אחזור איתך אחורה. אני הולך טיפה קדימה, כי אחרי שמה שעשיתי, אחרי שתי עונות, קיבלתי ים טלפונים מכל מי שנפצע בצולבת. כן, איך עוזרים ככה? איך עוזרים? חזרת יותר חזק, מה עשית, מה זה? אני אומר להם, אמיתי כאילו, לא עשיתי כלום. מנטלית. כי עבדתי, אני אומר לך, היום. אני ראיתי את בוזגלו שאני מעריך מאוד על... אתה יודע, ראיתי באינסטגרם על העבודה וזה. הבן אדם היה עובד 10-12 שעות ביום. כמו מפגר. אני יכול להגיד לך, בלחץ, עבדתי שעתיים. שעתיים ולא הלכתי לשום מקום.